עמרי נאור, 31, מרצה לשיווק דיגיטלי. דניאל, בן 23 עכשיו. קוראים לי ניקיטה גרו. לפני גרילה עבדתי בבית מרקחת, הייתי עוזרת רוקח. אני שוחה מחירות, בלב ובנשמה. כל התחום של השיווק הדיגיטלי קסם לי מאוד. אחד הדברים שתמיד עניינו אותי זה תחום הדיגיטל והתחום הזה של רשתות חברתיות ואולי תוכן. גרילה מלמדים איך לקום בבוקר ולסגור לקוח ולטפל בו. קהילה שלמה שהיא לדיגיטל, ואם יש לי שאלה או משהו, אני לא שואלת גוגל, אני שואלת את הקבוצה של גרילה. אנשים שנמצאים פה מאוד מיוחדים, השיתופי פעולה, זה שהתקשורת היא בעיניים וההבנה של הדברים בצורה הכי פשוט שבעולם. והרגשתי שעוטפים אותי, עוטפים אותי במערכת טובה שרוצה לקדם אותך להצלחה. התחלתי עם מטרה אחת וסיימתי עם עסק משלי. אם אתה רוצה קרש קפיצה, מהיר, אמיתי, case study, ליווי וקהילה שיגרמו לך להצליח להיכנס לתוך התחום הזה, אז אל תתלבט. יש פה כל כך הרבה אפשרויות וכל כך הרבה הזדמנויות, שאם בן אדם בא ויש לו את הרצון ויש לו את השאפתנות ואת היכולת להגיע למקומות האלה, הוא יגיע ויהיה בכולם מבטיח. אם זה בוער בכם, אם אתם מרגישים שזה נכון לכם, אם אתם מרגישים שזה שיש לכם שם איזה קמצוץ קטן של אנרגיה שהיא חיובית, שהיום קשה למצוא בעצם עבודה שיהיה לכם אנרגיה לקום אליה בבוקר, אם תוכלו שזה מעניין אתכם, זה שווה. פשוט תעשו את זה. תלמדו, תקדישו לזה את הזמן, תגיעו, ותראו כמה אתם מתחברים לזה עוד. מתחברים לזה עוד, הדרך שלכם הכי קדימה, אבל תסתכלו לאחור.